טוב, שלום וברכה. זהו, אנחנו אחרי הפסקה ארוכה מנשוא, הכוללת בתוכה גם ימי מלחמה. אנחנו שבים ולומדים. זהו. והפיתוי הגדול זה לומר, תשמעו, עכשיו אנחנו בעידן מלחמה, בואו ניתן שיחת חיזוק. בסדר, שיחות חיזוק יש כל הזמן. כן, אני אישית הייתי ביחידות רבות של חיילים, וגם הייתי בהלוויות, לא, כן, בהלוויות, ניחומים, מתראיין, תקשורת, פה, שם וזה, די, כמה כבר אפשר? בואו נלמד תורה, מה שאנחנו רגילים, בסדר. אז מי שרוצה שיחת חיזוק, שיבקש אחר כך, נתתם. אז אנחנו באורות הקודש, חלק ד', חלק ד' עמוד תו עין ו' פרק ה' מה פרק ו'? כן כן ודאי, רק כדי לבדוק שאתם שמים, כן. אנחנו בענווה הצילית, ניתוח של המשמעות של מידת הענווה. מהי מידת הענווה? שפלות דעת והתרוממות, באותו הזמן שאדם מרגיש בעצמו את עומק שפלותו, וכוחו המדמה והסכמת שכלו מתארים לו שהוא למטה מכל הברואים ממש. זה גם רגשי וגם שכלי. מה זה שפלות הדעת? שפלות הדעת זה הקצנה של הענווה. כן, הרמב״ם כותב בשמונה פרקים, פרק רביעי, עושה לנו רשימה של המידות האמצעיות והמידות הקיצוניות. אז בין היתר הוא גם מסביר לנו ש... מידת הענווה היא אמצעית. אמצעית בין שני קצוות, בין הגאווה לבין שפלות הרוח. שפלות הרוח, אז זה מידה שצריך להיזהר ממנה, כי האדם יכול גם להגיע לויזיון עצמו ולהתבזות, בדרך כלל זה דבר לא טוב. למה? מה רע בלהתבזות? שזה פגיעה בצלם אלוהים שבאדם. כלומר, אם אתה אומר, אני מוכן שיבזו אותי, בעצם אתה אומר שאין לך צלם אלוהים, או שצלם אלוהים שהקדוש ברוך הוא ברא בך לא שווה את זה. מה? לא, יש לפעמים ההתבזות יש לה ערך בתור שלב מעבר. האדם שלמשל חטא הרבה בגאווה, טוב לו שיתבזה. כן, כמו שכתוב במגילת איכה, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו, ייתן למכהו לחי, יסבע בחרפה. כן? זה לא ישו אמר, זה ירמיהו אמר. כן? שיש לפעמים מצבים שזה טוב שאדם ייתן למכהו לחי. הכית אותי, תכה את הלחי השנייה. יש דבר כזה. מתי זה נדרש? בתור תרופה. לפעמים אדם זקוק לעבור תהליכים כאלה. אם ההתנהגות הזאת התנהגות קבועה, אידיאולוגיה של התבזות, אז זה רע. יש עוד מקרה זה קורה. כשאדם מתבזה, הוא לא מגיב. לא, שומעים חרפתם ואינם משיבים. כן, זה נכון, זה כדי לעבוד על מידת הכעס. לפעמים אדם זקוק גם לזה, נכון. אז יש לפעמים שאדם מרגיש באמת את עומק שפלותו, עכשיו, הוא מרגיש, זה רגש, תגיד, בסדר, אתה מרגיש ככה, בסדר, אז אנחנו לא אחראים על הרגשות שלך, אבל יש גם הסכמה של הדעת, השכל גם מסכים לזה. הוא אומר, וכוחו המדמה והסכמת שכלו, מתארים לו שהוא למטה מכל הברואים ממש. כן, ישאלו אותו, למה אתה חושב שאתה כזה נמוך? הוא אומר, יש לי הסברים שכליים שמראים לך שאני באמת למטה מכל הברואים, אני אדם שפל, כן? אובייקטיבית. אז העולם כולו מתקיים עליו, ובהתרוממותו כל הבריות מתרוממים. כלומר, זה משמש כתשתית. תשתית שעל גבה הוא יכול לרומם את הכל. עכשיו, מאיפה זה לקוח הרעיון הזה? זה רעיון מדהים, אבל מאיפה הוא לקח את זה? האדם מרגיש שפלות, מסכים בכוחו המדמה והשכלי שהוא למטה מכל הברואים, ואז הוא מרומם את הכל. הכל בא עליו, מתרומם, איך? מה הקשר? הבנתם את השאלה שלי?
הבנת את השאלה שלי? בואו, מדברים איתך. אה, יופי. טוב. התשובה היא שכאשר מישהו נמצא למטה מן הכל, אז כשהוא מתרומם, הוא מרומם את הכל. כן? כמו שלמשל, אם יש לכם, נקרא דוגמה פשוטה, ערימה של צלחות. אם אתה מרים את התחתונה, אתה מרים את כל הצלחות ביחד. כן? אז אפשר לומר גם, יש בחינה כזאת, שהרי כל ההוויה כולה מצד האמת, היא כולה שפלה. היא כולה שפלה לפני אור אין סוף. עכשיו, כל זמן שההכרה הזאת לא קיימת, שהעולם איננו מודע לשפלותו, אז הוא בא להציב את עצמו במקום האינסוף. עד כדי, למשל, ההשקפות הרואות באדם תחליף לאלוהים. אז כאשר האדם מגיע לשפלות עצמו, הוא בעצם מגלה את השפלות לא רק של עצמו, אלא של כל ההוויה כולה. ולכן, בהתרוממותו, מתרוממת כל ההוויה. כלומר, הוא הופך להיות הנקודה המרכזית של כל היש, ואז כל היש מתרומם על ידו. זה יותר מובן עכשיו? אין מה? אין יותר לאן לרדת? זה נכון. זה רבי נחמן מברסלב אמר. המקום שממנו אפשר רק לעלות, זה המקום הנמוך ביותר. זה מצד ההכרה האישית שלו. זה אני מסכים. השאלה היא אחרת. איך הרב כאן קושר את העלייה שלו לעליית העולם? זה מה שהטריד אותי. בסדר? כי כל העולם כולו בשפלות. כלומר, כשאדם מכיר את שפלותו, הוא בעצם מברר את מצבו לא רק שלו, אלא של העולם כולו. ולכן, אפשר לומר שהאדם הזה הגיע לנקודת אמת. הוא יודע את האמת על המציאות. אז הוא מגיע לזה דרך השפלות האישית שלו. אבל מצד האמת, זאת השפלות של כל ההוויה כולה. ולכן, על ידו, בהתרוממותו, מתרומם הכל. זה קשור לזה שאדם עושה תשובה, אז כל העולם כולו. זה כן, בדיוק. זה בסדר, מובן מה שאנחנו אומרים עד עכשיו? יש קושיות, יש שאלות? לא, כי אדם שמכיר בשפלותו, אז יש לו ערך. אז בזה עצמו הוא יתרומם. זה הכוונה. כן? זה מה שהאדם הוא... כן. כי הוא הגיע לאמת. יש ערך האמת אצלו. זה כמו שאדם יאמר, מה? שהוא כולו שפל. זאת האמת. כמו כל ההוויה כולה. כלומר, האמירה אני שפל איננה רק אמירה שאני בזבל לעומת מה שהייתי יכול להיות. לא, אני באמת כזה. מול כל ההוויה כולה, מול כל האינסוף. בסדר? אבל ברגע שאני מגיע להכרה כזאת, אז אני הופך להיות הנברא האולטימטיבי, אז אני הופך להיות החשוב ביותר מכולם. נכון, נכון. נא לקשר את זה למאמר של הרב קוק על המילים מודה אני. כן, שהרב אומר במילה אני, בעולת ראייה, כן? שהאדם כאשר הוא עומד מול כל ההוויה, הוא מרגיש את אפסיותו. אבל ברגע שהוא מכיר שחייו ניתנו לו במתנה, מודה, מתוך כך הוא מקבל את האני שלו. ואז הוא יכול לומר בפה מלא, אני. בסדר? אז זה מה שהזוהר אומר. שמן דהי הוא זעיר, אי הוא רב. כלומר, מי שקטן הוא הגדול. מה אתה אומר? אז יש מודה, ואז יש שני, ואז יש שאתה לפניך. כן, אז לכן אני לא המשכתי, כי אז אפשר לשם כל הדף כולו. בעולת ראייה ללמוד. אני התכוונתי לצטט רק את הנקודה הזאת. לפי עיקרון, והוא שכשאנחנו מזכירים נושא אחר, אנחנו דנים בו רק מצד הקישור שלו לנושא הנלמד, ולא מצד עצמו. אז לפניך, תעזוב בינתיים. בסדר. אם זה קשור לעניין, אז כן. מה השאלה? אני אגיד לשיפור כזאת, אז למה שלא יגיע לייאוש? למה שלא יגיע לייאוש? מה יש להתייאש מזה שאדם מגיע לאמת? כלומר, זה כמו שאתה יודע, לפעמים בפסיכולוגיה, יש מה שנקרא התכחשות, הכחשה. אני מכחיש שיש לי בעיה כזאת וכזאת. כל זמן שאני מכחיש, הבעיה תמשיך. ברגע שאני מכיר בבעיה שלי, עמידותית או התנהגותית, לא משנה מה, אז אני יכול לתקן אותה. אז ברגע שאדם מגיע להכרה של השפלות, עד רבה, אז הוא יוצא מהייאוש. כי יש לו עכשיו יכולת להתקן.
לנווט את עצמו. מובן? כן. לא הבנתי את הקשר בין האדם הפרטי, שיפוטו שלו, לשיפוטו של כל העולם. כי יש אדם אחד שהבין את המציאות כפי שהיא. אז הוא נותן ערך לכל המציאות. כל זמן שלא היה אדם אחד כזה, שמכיר בשפלותו, כל ההוויה כולה מלאה בגאווה גדולה. אבל עכשיו יש נקודת אמת שנחשפת על ידי שפלותו האישית, אבל היא נוגעת לכל ההוויה. ולכן, כשהוא מתרומם מכוח שפלותו, הדבר הזה הוא מהווה נתיב לכל ההוויה דרכו. טוב, יש שפלות ממציאות? נכון. כמו שלמשל רבי מיר אמר לפני כן, שיחיד שעשה תשובה, מוכלים לו ולעולם כולו. מוכלים לו, נגיד בסדר, אבל למה לעולם כולו? כי מכיוון שמוכלים לו, אז הוא ראוי לקיום, והוא לא יכול להתקיים בלי כל ההוויה כולה. לכן מוכלים לעולם כולו, כיוון שמוכלים לו. בסדר, מובן? לא, אני מדבר על האדם המרגיש את שפלותו. אדם אחד, אדם אחד, כן, זה מה שהרב כאן מדבר, כן? שהאדם מרגיש, הוא אמר משה, לא. טוב, כן. כשאדם יוצא משפלותו והוא מזומם, האם המציאות שמתרומנת איתו, זה באותו רגע, אתה לא רואה שהוא מזומם על המציאות. האם זה אוטומטית? לא יודע, זה קשה לדעת האם תהליכים כאלה הם סימולטניים או שזה לוקח זמן, זה קשה לדעת. והסביבה מודעת לזה? האם הסביבה מודעת? מן הסתם שלא. אבל יש הטבה של מצב העולם בכלל. למשל, יש מושג של הרב קוק, ביסום העולם. מה זה ביסום העולם? העולם מתעלה. ואנחנו רואים לאורך אלפי שנים שהמוסר התפתח, האדם נהיה יותר עדין, נכון? רואים את זה, חוץ מאשר בעזה. והדבר הזה אומר משהו. זה אומר שיש אנשים טובים שמשפיעים את הניחוח הזה במציאות. ואז יוצא שאדם נושם אוויר יותר נקי מבחינה מוסרית, בלי לדעת מאיפה זה בא לו. בסדר? וכמו שאמרו, שכל ימיו של רבי שמעון בר יוחאי, לא נראתה הקשת. כי הקשת היא מידת הדין. אז מה, כולם היו במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי? הוא היה במערה שלו בכלל. מישהו ידע עליו. אבל הוא משדר. כן? ומה שהאדם חש בקרבו, זה מה שמשודר, מעבר למילים שהוא אומר. בסדר? עכשיו, אם אני כועס עליך, אבל אני אגיד לך מילים טובות, מה ישודר? הכעס או המילים הטובות? נכון, כי זה הרבה יותר חזק מן השיח הגלוי. יפה. אשר הראיתני צרות רבות ורעות, תשוב תחייני, ומתהומות הארץ תשוב תעלני, תרב גדולתי ותסוב תנחמני, תרננה שפתותיי כי הזעם רע עליך ונפשי אשר פדית, גם אני עודך בכלי נבל, עמיתך אלוהי, הזעם רע לך בכינור קדוש ישראל. כן, מה זה כל הפסוק הארוך הזה? זה מה שקראנו. כן, הרי דרכו של הרב להביע רעיון, ואחר כך לומר לך, שים לב שהרעיון הזה כתוב בפסוק. צריך להיות קצת גאון כמו הרב קוק כדי לראות שזה מה שכתוב שם. הרי מה היה הרעיון שראינו? שאדם מכיר בשכלו ובכוחו המדמה את שפלותו, ואז בכך הוא מרומם את הבריאה כולה. איפה זה כתוב בפסוק? זה הכל? בשביל שזה הוא הביא את כל הפסוק? הכל. לא, צריך לראות לאט לאט, תראה, מילה מילה. אשר הראיתני צרות רבות ורעות, מה זה הראיתני? כלומר, מה מראה לי? השכל שלי מראה לי, הדמיון שלי מראה לי. צרות רבות ורעות, שאני בצרות רבות ורעות, כלומר אני רואה את השפלות שלי. תשוב תחייני, ומתמוהות הארץ תשוב תעלני, ואז מה שיקרה זה ש... אני עודך בכלי נבל, עמיתך אלוהי, אז אמרה לך, בכינור קדוש ישראל. כן, כלומר, זה כבר הופך להיות נוגע לכלל כולו. פרק ז'. רוממות הרוח,
ואת הקטנות. כשהאדם הוא בגדולתו, סליחה, בגדלותו, והשגתו מופעת היא באורה, אז רוחו מתפשט ומתרחב. אמנם אין אותה התרחבות בכלל גאווה, שהיא מתואבת, אלא מכלל גודל נפש ורוממות רוח בדרכי השם. אבל כשנופל מדרגתו והזכושיו הרוחניים הם מוגבלים וצומצמים, אם אותו רוחב הרוח שבית הגודל יישאר בקרבו, יהפך לגאווה כאורה. על כן אז בעת הקטנות צריך שישפיל את עצמו ויקטין את עסקיו, ואז יתקיים בו ואת עם הנתושיע ומאשפות ירמיביות, ולב נשבר ונתקה, אלוהים בו תבזה. לא, זה אני חושב שהפסקה ברורה. הענבה והקדמות. מה, לא ברור מה שקראנו? זה בדיוק מה שהוא דיבר על זה, הוא דיבר על הרחבה. כן. טוב, אז בואו נסביר בשפה כדי שגם אני אבין. יש, מה שהרב אומר, יש רוח רחבה. כן, מידת הגאווה היא כידוע מידה רעה. כל מי שיש לו רוח רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. יש, אבל מצד שני כתוב על יהושפט מלך יהודה, ויגבה ליבו בדרכי השם. זאת אומרת, יש גאווה קדושה. או למשל מצאנו אצל בר כפרה. בר כפרה, אחד התנאים האחרונים, ראו אותו עומד להיכנס לבית המדרש של רבי יהודה הנשיא. שאלו אותו, מה אתה בא לעשות, מה לך בבית המדרש? אמר, אני באתי ללמוד תורה מפי רבי, רבי יהודה הנשיא. אמרו לו, הגון אתה ללמוד תורה מפי רבי? כלומר, כנראה היו אנשים עם ביקורת עליו. אמר להם, הגון הוא משה ללמוד מפי השכינה? ונכנס. זאת אומרת, הוא משווה את רבי לשכינה ואת עצמו למשה. בסדר? עכשיו, הרב במידות ראייה, בערך גאווה, מראה, הוא אומר שהקדושה, לפי איזה הערה של הרב ציודה שם, שהגאווה הזאת היא גאווה ראויה. זה גאווה שעניינה להצמיח את האדם למדרגות יותר גבוהות. עכשיו, יש פה בעיה. יש אנשים שגודל הרוח שלהם מגדל אותם, ואז הם בעלי נפש גדולה וחשובה, אבל יש להם גם זמני קטנות. ואם האדם, כשהוא נופל אל הקטנות, הוא ממשיך עם הרוח הגדולה, אז זה הופך להיות גאווה. בסדר? כן, כי יש לו קבלות של גודל רוח, אבל עכשיו הוא לא שם. הוא לא במדרגה של גודל הרוח שהוא השיג פעם. הוא עכשיו במדרגה של קטנות. אבל הוא ממשיך להתפאר בגודל רוחו. אז גאווה. אז מה יעשה האדם כזה? באותה שעה הוא צריך להקטין את רוחו גם כן. כל מה שאמרתי עכשיו, זה מה שקראנו כאן. בואו נקרא את זה שוב, תראה שזה מה שכתוב. פעם מישהו אמר לי, קשה להבין אורות הקודש. אני אמרתי, יש פתרון. כדי להבין את ספר אורות הקודש, צריך פשוט לקרוא לאט. ואז מבינים. לא באמת. אם קוראים מהר לא מבינים, קוראים לאט מבינים. אז בואו נקרא לאט. כדי להבין מה, יפה. כשהאדם, אז בואו נראה. כשהאדם הוא בגדלותו, והשגתו מופעתי באורה, אז רוחו מתפשט ומתרחב. עכשיו ההתרחבות הזאת, כן? זה לא גאווה. אמנם אין אותה התרחבות בכלל גאווה, שהיא מתואבת, כן? גאווה זה תואבה. אלא מכלל, גודל נפש ורוממות רוח בדרכי השם. כמו שמצאנו ביהושפט, ויגבה ליבו בדרכי השם. עד כאן זה מובן. אבל כשנופל ממדרגתו, כן? האדם הגדול לא תמיד הוא גדול. ואז חושיו הרוחניים הם מוגבלים ומצומצמים. ואז הוא נופל לרוחניות בינונית או קטנותית. אם אותו רוחב הרוח שבעת הגודל יישאר בקרבו, יהפך לגאווה כאורה.
מה הוא יעשה? עכשיו יש לו חבילות חבילות של רוחניות גדולה, אבל הוא הפך להיות קטן. ואז הוא, זה יכול להביא אותו לידי גאווה מכוערת. כן. ואז מה הוא צריך לעשות? על כן, בעת הקטנות, צריך שישפיל את עצמו, ויקטין את עסקיו. ואז יתקיים בו, ואת עם עני תושיע, ומאשפות ירים אביון, ולב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. הפסוק הזה, מי אמר אותו? לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה? דוד המלך. באיזה הקשר? למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. נכון? אז שמה, מה אומר דוד? אשיב עלי ששון אישייך, ורוח נדיבה תשמחני. מה זאת אומרת? הוא איבד את רוח הקודש. הוא מבקש בחזרה את רוח הקודש. איך הוא יקבל בחזרה? על ידי שיש לו לב נשבר ונדכה. שהוא מכיר את קטנותו באותה שעה. כן. זה לפי ההתאמה של האור עם הכלי. אם הגאווה הזאת באה מפני שהוא השיג השגות גבוהות, וגם הכלים שלו המעשיים הם רחבים, אז זה הגאווה כשרה. אם הוא מדבר, נגיד, בסתרי תורה, מעשה בראשית ומעשה מרכבה, אבל הוא עצמו פיצי קטן שיש לו רק קנאה ותאווה ותחרות, קנאה ושנאה ותחרות, אז הוא מבין שזה גאווה. כן? כי הוא מכיר בזה שהוא איבד את רוחו, הוא איבד משהו. כלומר, במעשה בת שבע דוד ירד ממדרגתו, אבל הוא עכשיו רוצה להתרומם בחזרה. איך הוא מתרומם בחזרה? לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. כן, זאת אומרת שיכול להיות שאדם שיש לו השגות גבוהות, בבקשת הסליחה זה דמעותיו נוזלות מעיניו, כמו כל אדם היותר קטן. מובן, טוב. כן. את הפעילות שלו. את המרחב. כן, את המרחב של כל עשייתו. פרק ח'. הענווה והקדושה. הענווה הכשרה והפסולה, ממקור אחד הן באות, וכן הגאווה בשני גווניה. כלומר, יש מה שנקרא אהבה, זה ענווה ראויה, ויש ענווה פסולה. לכאורה, כיוון שזה פסול וזה ראוי, היינו אומרים, זה בא משני מקורות בנפש. אומר הרב, לא, זה בא מאותו מקור. כן, מאותו מקור, ולכן זה יותר מסובך לעשות את ההבחנה. מה זה הענווה הפסולה? הענווה הפסולה, אומרים לאדם, צריכים אותך בשביל פעולה חשובה. למשל, לבנות בית כנסת, או אני יודע, להשיג תקציב לאלמנה מסכנה, או לקדם פעילות פוליטית או צבאית, שזה מתאים לו התפקיד הזה. שזה מתאים לו, כן, יש לו את הכישורים לזה. הוא אומר, מי אני ומה אני שעשה את זה? אז זה נקרא ענווה פסולה, זה ענווה לא במקום. לא ביקשו, עכשיו לא דנים מה אתה מרגיש כלפי עצמך. אנחנו דנים, זה שצריך עכשיו לעשות משהו. אם אתה משתמש בענווה בשביל העצלות, אז זה ענווה פסולה. אז מה? זה באופן אמיתי ענווה פסולה. לא, זה ענווה פסולה. הרי יש לו, דיברנו על זה שיש לו את הכישורים. ראה, אתה לא יכול להחליף נושא באמצע. אתה מדבר על אדם שראוי לזה או שלא? מצד מי? מצד האמת. לא, זה לא נכון. כי העצלות זה מידה שהוא צריך לתקן. אבל הענווה, להשתמש בענווה בשביל להצדיק את העצלות, זה מה שפסול. זה מה שנקרא באורות התשובה מידות שכניות. מה זה מידות שכניות? שוכנות זאת... תודה. זו לצד זו. מה זאת אומרת שהן שוכנות זו לצד זו? זה מידות שמצד האמת הן לא קשורות. אין שום קשר אמיתי בין הענווה לבין העצלות. אבל במציאות של בני האדם רגילים לקשור את זה עם זה. בסדר? כלומר, זה הענווה הפסולה. לעומת זה, יש הענווה הראויה. מה זה הענווה הראויה? אומרים לאדם, בוא תעשה דבר חשוב,
הוא אומר, אמנם אני לא מתאים, אני לא ראוי, אין לי מעלה, אבל הנושא חשוב. כיוון שהנושא חשוב, אני מתמסר לו. בסדר? זה הענווה הראויה. זאת אומרת, הענווה מביאה אותו עד רבה לפעילות, כי זה לא תלוי בכוחות שלו, אלא זה קשור בגודל המשימה. בסדר? לכן אומר הרב, הענווה הקשרה והפסולה. ממקום אחד הם באות. ממקום אחד, זאת אומרת, בנפש זה אותה תנועה נפשית. וכן, הגאווה בשני גווניה. יש גאווה קשרה ויש גאווה פסולה. כן, מה אתה אומר? יכול להיות שהרב מתכוון פה שגם הענווה וגם הגאווה, גם הם מגיעות שלהם במקור אחד? כי זה הרע שגם יש איזושהי גאווה בלהגיד מיינים, מיינים, מיינים. למה לומר את זה? הרי, רגע. הוא אומר קודם כל, מה שבטוח זה שהוא אומר שהענווה הקשרה והפסולה באות מאותו מקור. ושגם שהגאווה הקשרה והפסולה באות מאותו מקור. שאתה רוצה להוסיף שהוא מתכוון שארבעתם מאותו מקור. מניין לך? זה לא כתוב מפורש. אבל כשדובר על הענווה הפסולה, זה היה נראה שהיא גם כן מגיעה מאיזשהו מקום של גאווה. שאנשים מתגאים על התרצונה באיזשהו, שאומרים, מי אני? יכול להיות שהגאווה הפסולה היא סוג של גאווה נסתרת. כן, יכול להיות. נכון, יכול להיות. טוב, בוא נראה, אני לא... מה? מה אומר רמח"ל? זה לגבי ענווה ועצלות, אבל הוא מדבר על משהו אחר עכשיו. הוא רוצה לטעון... כן. טוב, אבל השאלה אם זה מה שהרב אומר כאן. לא יודע. או שכן, או שלא. זה מאוד עוזר לדעת שזה מאותו מקור. תגיד לי למה. כי אם זה מאותו מקור, אני לא צריך לעבור מהפכה בשביל להשתנות. אני עושה סוויץ' קטן. כן. הקדושה מנסית את הנשמה להשארת הגודל של אור אינסוף. ובזה באה מיד הקטנה הפנימית בתוכיות הנשמה, ולעומת זה גדולה פנימית, מתוך הגודל הכללי של ההוויה ומתוך עליוניות מקורה. אז אולי זה באמת מה שאתה אומר. כי זה בעצם מה שהוא אומר כאן, שהמפגש עם הקדושה יוצר באדם פעולה כפולה, שמול האינסוף אני אפס, ועצם ההכרה של האפסיות היא זו שמנסית אותי ונותנת לי את האני. מזכיר לי הדבר מה שכתוב בעולת ראייה, נכון? עולת ראייה על מודה אני. אין? שכאשר האדם נפגש עם ההוויה, אז הוא מרגיש את אפסיותו, אבל ברגע שהוא מלא הכרה, או, יעבדוך עמים. תודה רבה. ברגע שהאדם מכיר שמקור החיים שלו רצוי לפני האינסוף, אז הוא אומר מודה. מתוך כך הוא שמח לומר אני. מתוך שהוא אומר אני, הוא יכול להגיד לפניך. לפניך, בגלל שאז הוא מקיים דיאלוג של אני מול אני. עם האינסוף. כן, מה אתה אומר? אתה לא רואה? כי לכאורה, בוא נראה. אם אתה צודק שהרב מתכוון לומר שגם הענווה וגם הגאווה באים אותו המקור, אז זה לכאורה מה שכתוב כאן. בואו נבדוק. הקדושה. כן, אדם עוסק בקדושה. מתקדש. מנסית את הנשמה להשערת הגודל של אור אינסוף. מה זה השערת הגודל? הזוהר אומר על הפסוק, נודע בשערים בעלה, בעלה זה הקדוש ברוך הוא, איך הוא נודע בשערים, כל אחד ואחד לפי מה דמשער בליבי, כל אחד ואחד לפי מה שהוא משער בתוך ליבו. אז יש השערה, שזה מעבר להשערה, אין כוח לאדם בכלל, כן, יש טעות של הפילוסופים להגדיר את אלוהים או דברים כאלה, לא, זה למעלה מהגדרה, זה אינסוף. הקדושה מנסית את הנשמה להשערת הגודל שלו אינסוף. אז שזה גאווה. בעצם אני נפגש עם אור אינסוף. אני, מה? אני הקטן, הוא מדבר על אור אינסוף. אז זה עצמו, ההשערה הזאת פתאום מיידעת אותי, מוודאת לי את קטנותי. ובזה באה מיד הקטנה הפנימית בתוך יות הנשמה.
אז זאת אומרת שהגאווה והענווה קשורות זלזל, כלומר זו לזו. ולעומת זה, כן, כלומר יש הקטנה פנימית בתוך בתוכיות, ולעומת זה גדולה פנימית מתוך הגודל הכללי של ההוויה ומתוך עליוניות מקורה, שזה האינסוף. כלומר זה עצמו נותן לי עוצמה וגודל. כלומר אני מקבל את האני שלי במתנה. עד כאן מובן. מה? זה כנראה הרב מבין שזה נתון ידוע, שהענווה והפסולה והקשירה באות מאותו מקום, אתם יודעים את זה לגבי הגאווה. למה? כנראה שקודם כל הרב מכיר את ספרות המוסר שמדברת על זה הרבה, כן? שהאדם עסוק הרבה במה ש... חכמי המוסר עסקו בזה הרבה, מה שקרה הנגיעה האישית. מה זה הנגיעה האישית? זה סוג של שיגעון אגב שהתפתח בתנועת המוסר, שאומרים ככה, אני בעל גאווה, זה לא בסדר, טוב, אז מה אני צריך להיות בעל ענווה? כן, אבל זה עצמו גאווה שאני אומר שאני בעל ענווה. אז אני צריך דווקא לא להתחשב את זה, וכן לתת מקום לגאווה. זה היצר הרע אומר לך את זה, כי באמת אתה צריך להיות בעל ענווה. ורק אתה משתמש בזה שיש לך נגיעה אישית כדי להיפטר מהצורך של הענווה. כיצור אפשר לעשות לופים כאלה כמה שרוצים, ואז להגיע ממש לשיגעון קליני. כן. אבל זה כנראה דבר, זה בנוי על דבר אמיתי, השיגעון הזה. שבאמת יש איזו שכנות של הענווה בשני צדדיה. כן, טוב, הרב לוקח את זה כנתון. שכנות, אבל לא, יש הבדל בין מידות שכניות במובן שיש לך מידה לא טובה שאתה קושר אותה למידה הטובה. זה, אבל היא מידה אחרת, למשל העצלות והענווה. כן, עצלות זה לא קשור לענווה, וגם לא לגאווה. זה מידה אחרת. אבל בתוך הענווה עצמה יש לך שני נתיבות. לא מובן מה שאני אומר. תראה, לאכול תפוז זה כשר, נכון? לאכול חזיר זה אסור. שניהם זה אכילה. לעומת זה, לאכול תפוז ולומר לשון הרע. זה לא אותו דבר בכלל. נכון? זאת אומרת שאיפה שזה אותה הפעולה, אז זה נובע מאותו מקור. למה אני אוכל תפוזים או חזיר? כי אני רעב. זה בא מאותו מקור. אפשר להבין את זה? מה המקור? המקור זה שאני רעב. בענווה אותו הדבר, ההכרה שאינני ראוי למה שאני נדרש לעשות, למה שאומרים לי, למה שטובעים ממני, אני באמת לא ראוי. השאלה היא מה המסקנה הנובעת מזה שאינני ראוי. האם המסקנה המעשית תהיה בכיוון זה? בכיוון זה. בסדר? טוב. ממשיך הרב, כן, הפרק לא נגמר. השיקוע הגס של החומרנות גורם ריחוק השערת הקודש. כן, שימו לב, הרב דיבר לפני כן על השערה, כן? השערה בגדלות אור אינסוף. זה סוג של מחשבה עדינה, לא מחשבה מגושמת, גיאומטרית. אי אפשר לא לחשוב כאן על ספינוזה. ספינוזה למשל יש לו הגדרות מי זה אלוהים, מה זה העולם, מה זה הנשמה, הכל מוגדר אצלו. ואז כל דבר הוא מוכיח, הוא מוכיח לפי דרכי חכמי הגיאומטריה, ככה הוא כותב. כן? יש נתון, יש צריך להוכיח, הוכחה, מה שהיה להוכיח, הכל מסודר בצורה הזאת. כן? עכשיו, אומר הרב, הסגנון הזה של אובדן ההשערה, אלא וההתפתות להגדרות מגושמות, זה בא מהשיקוע בחומרנות הגסה. לא יודע אם זה נכון לגבי שפינוזה, אבל בהחלט זה הרבה אנשים. יש הרבה אנשים חומרניים גסים, שידברו על אלוהים כאילו עוד איזה גלגל במכונה. כן? אז זה מה שאומר כאן הרב. השיקוע הגס של החומרנות גורם ריחוק השערת הקודש. והמחשבה מתחלשת ואינה יכולה לעלות לאותם המרומים שמהם מתגלה האור העליון בגווניו העשירים,
אני זוכר, פעם שמעתי עיתונאי, לפני שנים רבות, שואל את אחד הרבנים, תגיד לי, מה הקשר בין אלוהים לשאלות טריטוריאליות? כן, אז רואים שהוא לא הבין לא מה זה שאלות טריטוריאליות, ועוד יותר שהוא לא הבין מה זה אלוהים. כן, כלומר, אלוהים זה עוד איזה ראש מועצה דתית מעצבן שרוצה תקציבים. עוד משבצת. כן, עוד משבצת. אז מה הוא מתערב לי בטריטוריה? כן, כלומר, זה בגלל שהציור של אלוהים הוא ציור קטן אצלו. אז זה מה שאומר הרב כאן, המחשבה מתחלשת, ואינה יכולה לעלות לאותם המרומים שמהם מתגלה האור העליון בגווניו העשירים, המשפיע עונג פנימי ומקור, כל טוב מוסרי חברותי, ועצמיות אישית בטוחה. כלומר, זה אדם שאפשר לומר, המחשבה שלו היא מחשבה חלשה, איננו בעל רגישות גם ביחס לאושר של הגוונים של העולם. כן, אפילו נגיד הכרה אומנותית, היא מותנית גם באיזה מין שהוא חוש, מעין רוחני לפחות. כן? אתה רואה צייר על רקע לבן שם נקודה שחורה. אז אתה יכול להגיד, הוא צייר נקודה שחורה על רקע לבן. אם אתה מבקר אומנות, תגיד, יש פה משהו. נכון? איך הם אומרים, מבקרי האומנות? צריך הרי להתפרנס, לא? אז אתה תגיד, וואי, תשמע, יש משהו, זה מתכתב, הנקודה השחורה עם הרקע הלבן, יש פה אמירה, יש פה משהו, נכון? עכשיו, מעבר לקריקטורה הזאת, אבל יש בכל זאת בהחלט משהו בזה. זאת אומרת, היכולת לראות את השפע הגדול של הגוונים, העושר של החיים, שזה גם נותן אחר כך גם עמדה חברתית אחרת. כן, האדם לא עשו כל הזמן באגו שלו, מה? טוב, טוב, בסדר. כן, אז המשפיע העונג פנימי הוא מקור כל טוב, מוסרי, חברתי ועצמיות אישית בטוחה. וכיוון שמאור מקור הגודל מסתתר, הרי כל היש הוא קטן, הוא בלתי מעורך. ואז ארץ ישראל זה הופך להיות נדלן וכלכלה, וזה הופך להיות תלוש משכורת וכל מיני דברים. ומיד באה השפלות האחורה, תוצאתה של הגאווה הפסולה וסיבתה ביחד. אז זה תוצאה של הגאווה וגם סיבת הגאווה. כן, אדם חומרני הוא גם נוטה לגאווה. הוא נוטה לגאווה. הוא אומר, תראה, יש לי בית, יש לי רכב, יש לי תואר, יש לי כסף, יש לי זה, יש לי זה. זה הכל, זה גאווה. גאווה שטחית. כן. ומיד באה השפלות האחורה. כן. ומתוך אפסיות מקור, ההתקטנות לעומת ערך בלתי מעורך של גודל אינסוף, בגודל אינסוף, מתהווה גדלנות סמויה בתוך הלב. שהיא מחוללת את אותם החיים האחורים של גאוות הרוח, אשר לגאוות רשעים, שעל פי רוב היא מתגלה דווקא במקום שתוצאותיה הן מידות ומעשים נשחתים, ומתעלמת היא במקום הנאות שהיא יכולה לגרום מעשים טובים, ומתעלמת היא במקום הנאות, במקום הנאות. לא, לא יודע איך לקרוא את זה. מקום נאות, כן, שהיא יכולה לגרום מעשים טובים מוסריים. ואם גם לפעמים תגרום מעשים טובים. כן, הנאות, כן, ברור. הידיעה. הידיעה, איך מהייתי מהידיעה? כן. מה? אם פתח ודגש בעוד שאחרי זה. שיכולה לגרום מעשים טובים מוסריים, ואם גם לפעמים תגרום מעשים טובים. הרי לפעמים אנשים בעלי גאווה, מרוב עוצמה, הם יכולים גם לחולל דברים טובים. אין הרווח שווה בנזק עצמיות האחירה הרוחנית, שהיסוד הנפשי המורכב מתוך גאווה וענווה פסולה כזאת, שמקורה היא החושך היום של יחד השם, נערך בו. טוב, אני לא יודע בדיוק על מי הרב קוק חשב, אבל רואים שהוא חשב על מישהו. נכון? איך זה נראה? או על הוגה מסוים, או על אישיות שהוא הכיר.
כן. נראה, האינטואיציה שלי, שהוא מדבר כאן על מרקס. על קרל מרקס. כי קרל מרקס נוטה להסביר את כל המציאות כולה בתור תחרות חומרנית, מלחמת מעמדות, נכון? שהבסיס שלה זה, הבסיס של התחרות הזאת זה השגת אמצעי המחיה, כן? שליטה באמצעי המחיה. ואז יוצא שכל המחשבות שבעולם מוסברות בהסברה כלכלית חומרנית. כן, קוראים לזה מטריאליזם דיאלקטי. כן, זה ענף מסוים של הפילוסופיה של הגל. כן, שכל דבר מתקדם בדיאלקטיקה של תזה, אנטיתזה וסינתזה, אבל אצל מרקס זה מטריאליסטי. זה בנוי הכל על חומרנות, וסך הכל אפשר לומר שהמהפכה הסוציאליסטית של מרקס היא פעלה דברים טובים בעולם. אבל אומר הרב, זה לא שווה לעומת הנזק שיש באחירות הנפשית שזה יוצר בנפש האדם. עכשיו, למה אני חושב שהוא מדבר על קרל מרקס? לא רק בגלל שהוא מדבר על החומרנות, אלא בגלל שזה היה אחת הסוגיות המרכזיות בעולם הרוח בימי הרב קוק. היום המרקסיזם, יש אומנם נאו-מרקסיזם, אבל המרקסיזם בחולשה גדולה. כן? זה אחרי כל הכישלונות של המהפכה הקומוניסטית, אז קצת קשה לדבר על מרקסיזם היום, אבל יש עדיין הסברות חומרניות של המציאות. למשל, יש משפט קצר שהרבה אנשים משתמשים בו. הכל אינטרסים. מכיר את זה? אין אידיאל. כל מי שדבר איתך על אידיאל, הוא שקרן, הוא מזייף. משקר לעצמו, משקר לך. הוא חושב שהוא עושה דברים מתוך אידיאלים. לא, מה פתאום? הכל זה אינטרס. כן? וגם מי שמוסר את נפשו על קידוש השם, פה יש פה בעיה. טוב, אבל בואו לא נדבר על זה. כן? כן, נכון. מזה נובעות גם אמירות מטופשות, שאנשים שעומדים מולנו בעזה, אז כאילו שכל מה שבעיה, כל הבעיה שלהם זה תחרות כלכלית. כאילו שעל זה מדובר. אי הכרה בעולם הרוח בכלל. כן, צריך להבין שמבחינתם של אנשי חמאס, להרוג יהודים זה משהו נאצל שמחבר אותם לגן עדן. 72 בתולות, זה לא סתם. כן. מה? מה הכוונה? כן, זה נכון. מה? מתוך הפסיעות, מקור ההתקדנות, לעומת ערך בלתי מורך וקודם. מתוך אפסיות, אתה מכוון לשורה פה באמצע הפסקה, נכון? כן. כן, ומתוך אפסיות מקור ההתקטנות, כלומר שנאפסת, שנעלמת האפשרות להגיע לענווה. כיוון שמהו המקור של ההתקטנות? הכרתי, השערתי באור אינסוף. כיוון שזה נעלם, שזה נאפס, אז נאפסה האפשרות להגיע להתקטנות המבורכת הזאת. ומתוך אפסיות מקור ההתקטנות. כן, בסדר? מלעומת ערך בלתי מעורך של גודל אינסוף, מתהווה גדלנות. גדלנות, כלומר גאווה. כן? גדלנות סמויה בתוך הלב. ואז יוצא שהאדם החומרני הוא גם הרבה פעמים בעל גאווה. בגלל שהנוצץ אצלו תופס את המקום של דבקות באלוהים. הנוצץ המדומה הוא האמיתי. כן, הרבה זהב, הרבה כסף, הרבה יחטות. כן, יש לו 10 יחטות, מה הוא צריך את אלוהים? כן, טוב. הגאווה השקרנית וענוות הצדק, פרק ט'. כן, מה? לגבי החומרנות, יש מקום לזה, אבל כן להתגדלות בחומרנות? כאילו, אדם יש לו צבר הרבה נכסים, אין לזה בכלל מקום? האם צריך להיות עשיר? זאת השאלה שלך? אם אדם הוא עשיר כבר... אדם הוא עשיר כבר, נו. אז האם יש בזה... למה יש בזה בעיה אם הוא... דיברו פה נגד העשירות? לא, נגד החומר. לא. לא דיבר נגד הרבה חומר. אז, יש לך את הטקסט מול העיניים או לא? כן, כן.
בואו תראה מה כתוב למעלה, השורה הראשונה, השיעור הגס של? של החומרנות. של החומרנות, לא של החומר. כלומר, חומרנות זאת גישה נפשית, השקפת עולם. לא חומריות. חומריות זה קשר לחלוטין, קשר למאדרין. טוב מאוד שיש חומריות. אני בעד כסף. יש לך בשבילי? כן, אני בעד. כן, כסף זה דבר חשוב, חומר זה דבר חשוב. כן, זה הקדוש ברוך הוא ברא את החומר, את כל שאני יודע. ויד חרוצים תעשיר, פסוק מפורש, כן. אז כן, זה הגישה החומרנית. המטריאליזם הדיאלקטי למשל, כן, הוא חומרני. כן. בעצם ברגע שאני מפסיק, האדם מפסיק ללכת עם הסוף, המיטי מודע, ובדל להגדרות, הוא מתחיל להחזיק את הדברים המוגרים, את החומר, ולא שמאחז בזה. יש קשר בין שני הדברים, כן. כן. אם כי, לא תמיד ההשקפה החומרנית היא בעצמה באה מתוך גסות חומרנית. לא תמיד, כן. אבל זה יכול להיות, כן. אגב, החיים האישיים של קרל מרקס היו חיים די צנועים. כן, הוא מת בעוני. קרל מרקס, כן. מחפיר, אגב. רבי אלעזר בן חרסום, אתה מתכוון. כן. אם אתה רוצה, למה לא? אם סיפרו לנו את הדוגמאות האלה, סימן שהן חשובות? תגיד אתה. יפה, הלאה. טוב, הגאווה השקרנית וענוות הצדק. פרק ט. הגאווה המזוהמת היא שקרנית. מזוהמת שקרנית, היא מספרת לאדם שיש לו מעלות שאין לו. אגב, זה לא מתחיל ממעלות שאין לו, זה מתחיל ממעלות שיש לו, ומכאן זה עובר למעלות שאין לו. כן? הרמב״ם כותב בפרקי משה שיש אנשים שהתמחו מאוד באחת החוכמות, אבל בחוכמה אחרת הם לא מבינים. אבל כיוון שיצא להם שם גדול בחוכמה מסוימת, הם חושבים שהם יכולים להביע דעה גם בחוכמות אחרות. זאת אומרת, זו מחלה מצויה. והוא מביא לצורך זה את הדוגמה של גלינוס, גלינוס הרופא, שהיה גדול הרופאים בזמן העתיק, היה בזמנו של אנטונינוס דה רבי, כן? הוא הסוף תקופת התנאי. והוא אומר, ברפואה, אומר הרמב״ם, גלינוס הבין, בפילוסופיה הוא לא הבין. אבל מכיוון שיצא לו שם ברפואה, הוא החליט שהוא גם יביע דעה בענייני פילוסופיה, ולכן גם הוא ראה לנכון לתקוף את משה רבנו, וזה נורא עצבן את הרמב״ם, ולכן הוא כותב שם פרק שלם שבו הוא שופך גופרית ואש על גלינוס, לא רק באופן רגשי, אלא גם באופן ענייני, כלומר הוא מנתח את דברי גלינוס ומדוע זה שטויות. בסדר? בפרקי משה. מה זה פרקי משה? ספר ברפואה, כן? ספר רפואה של הרמב״ם, אחד מ10 ספרי רפואה שהוא כתב. טוב. אדם הוא דווקא בספר הזה, הוא... כי גלינוס היה רופא. נכון, אז מה? באותם הימים, חכם היה בדרך כלל חכם בכל החוכמות. זה לא כמו בימינו יש לך פקולטה לזה, פקולטה לזה. אם כבר אתה משקיע בחוכמה, אתה משקיע בכל. כן. אגב, דוקטורט לרפואה באוניברסיטאות, עד היום הזה נקרא דוקטורט בפילוסופיה. כתוב מפורט, נכון? פיל, נכון? למה? בגלל שזה שארית מהזמן העתיק. הגאווה המזוהמת היא שקרנית, שהרי היא באה ממקור השקר הכפול, שקר יסודי, משכחת גודל אינסוף, ושקר אנפי, שאחרי שהכל מתקטן ונאפס, איפה הוא הגודל והישות של הפרט. אז יוצא שהגאווה, לפי מה שניתחנו בפרקים הקודמים, כי הרי הענווה היא אפשרית רק אם יש השארת גודל אינסוף.
אז אם אדם הגיע לגאווה, אז זה סימן שהוא שכח את מקור החיים, את גודל האינסוף, והוא גם טועה בהבנת הענפים. הענפים זה אני, אתה והוא. אפילו רוני הקנגור, כולנו ענפים של הגדלות הזאת, ואנחנו שוכחים מאיפה זה. אז זה שקר כפול. כן, יש בספר מסיעת ישרים, בביאור מידת הענווה, פרק כף דלת. מה הוא כותב שם? הוא כותב דבר מאוד מעניין, הענווה אפשרית רק אם יודעים את השם. יש ענווה סתמית, כן? אל תתגאה. זה דחיית הגאווה במובן הפשוט של המילה, וזה נמצא בתחילת מסיעת ישרים. שמה שהוא מראה את ההתנהגויות הגאוותניות השונות ועושה מהם צחוק. למשל, הגאוותן, כשהוא מגיע לאיזשהו מקום, כולם צריכים לדעת שהוא הגיע. כן? שהוא הגיע. כן? הקשיבו, הקשיבו, אני פה. כן? וזה שם הרמח"ל עושה צחוק מכל ההתנהגויות של הגאוותן, זה שהולך במקום הסקופה וכל מיני קשקושים כאלה. אבל כשהוא מדבר על הענווה, זה לא הפך הגאווה. הענווה זה הכרה פנימית שהתפתחה בנפש רק אחרי שאני יודע את השם. אם לא, זה לא ענווה אמיתית. כן, מעניין, יש... אני רוצה לדבר על שני יהודים שונים, ששניהם כתבו ספר על מידות. ספר מידות. שניהם התפרנסו מליטוש של עדשות, ושניהם חיו באמסטרדם. ספינוזה ורמח"ל. נכון? עכשיו, שניהם כתבו ספר על מידות. יש ספר המידות, האתיקה של ספינוזה. ושם הוא כותב דבר מאוד מעניין, ספינוזה. הוא אומר על הגאווה שזה מידה רעה. זה ברור. הוא אומר, למה זה מידה רעה? כי זה טיפשות. מעין מה שהרב קוק אומר פה, זה שקר. אבל לא בדיוק הוא באותה הסיבה. כי לפי הרב קוק זה שקר בגלל שכחת אלוהים, שיש בגאווה. אצל ספינוזה זה שקר בגלל שאדם מייחס לעצמו מעלה שאין לו. אתה אומר שאתה חכם ואתה לא. כן? אתה אומר שאתה עשיר ואתה לא. גם בזה הרב קוק יסכים. כן, אבל זה פשוט. זה תחילת מסיעת ישרים. אבל לגבי הענווה, ספינוזה כותב שהענווה זה גם מידה רעה. למה? כי זה חולשה בנפש. ספינוזה אומר שהענווה זה מידה רעה, כי זו חולשה בנפש. וכל חולשה היא רע. אבל הוא מוסיף, כדאי להמשיך לחנך את ההמון לערך הענווה, כדי שהם לא יזיקו לחכמים. כלומר, לא. בסדר? לעומת זה, רמח"ל, שחי גם כן באמסטרדם, וגם הוא התפרנס מליטוש עדשות, וגם הוא כתב ספר על מידות, כותב שמי שיודע את השם מגיע לענווה. מה הסיבה להבדל הזה? יש איזה הבדל תיאולוגי, זה לא סתם. כי לפי ספינוזה, למה שאני אהיה ענב? כלפי מי? כלפי מה? כלפי ישות אחרת? גם אני חלק מהישות הזאת. אין אלוהים טרנסנדנטי, נבדל, שכלפיו אני אפס. אין. כל ההוויה כולה היא האלוהות. כן? אלוהים זה הטבע, לפי שיטתו. נכון, אז למה שאני אהיה ענב? לעומת רמח"ל שאומר, אם אתה יודע את השם באמת, אתה יודע שהוא אינסוף. אם הוא אינסוף, אז אתה אפס לעומתו. לכן יש ענווה. כלומר, אנחנו אומרים שהבדל תיאולוגי, יש לו השלכה מוסרית. פרשטייסט? סיסגית. מה? הם לא היו באותה תקופה. ספינוזה קדם, רמח"ל אחריו. כן. אז למה דיברנו? כן. אז הגאווה המזוהמת, אני חוזר פה לדברי, או אי אפשר להמשיך בדברי הרב קוק. מדוע? משום שהגיע הזמן של סיום השיעור. אז זהו, נמשיך בפעם הבאה. פעם פללה, פעם פעם.